התחלנו. אוקיי, אנחנו רוצים לשמור בעצם על כל הטווחי תנועה של החוליות, ונזהר מאוד על הגב. קודם כל אנחנו רוצים ללמד את הגוף להתקשט, לוקחים מגבת, נגיד שזה מגבת, אנחנו לאט לאט מדביקים את הראש, יהיה כמו מגנט, ומתדחפים, מכניסים קצת את הטבור, קצת סוגרים את הסוגרים, לא נותנים לבטן לצאת, זה לא זה. אוקיי. להתארכות ולהסתכל לקומה ראשונה מהגוף, לא מהראש. אוקיי. כמה נשימות מהפה או מהאף, כרגע לא קריטי, עדיף מהאף, ולשחרר לעשות את התרגיל ראשון. תרגיל שני, רוצים ללמד כפיפה מאוד מאוד עדינה, לא מהגב התחתון, לא פה. מוריד את הראש, מגלה איפה עומד את זה, לא להגיע את זה, כי אני משאר שם. ועד אתה תראה שהגוף יאפשר לך עוד קצת. כאילו להישאר, כאילו, ישר. מה שחשוב, שהעקבים, יכולים הברכיים יכולות להיות מרופות קצת, אבל העקבים נשארים באדמה, זאת אומרת, אני לא מביא את המשקל קדימה, אני משאיר את הלחץ על העקבים. אני אומר, אני מדהיז. עכשיו, נלמד את החוליות, נחזיק קצת את הבטן. הדוסיק יוצא? האוטומט של הדוסיק, כיוון לעשות כדי סוג של סקוואט, זה מכין. זה שומר עלינו. אוקיי. יפה, אחרי זה אנחנו רוצים לייצר הטיה צידית. רגע, רגע. רוצים ללמד את הגוף לעשות תנועה של הטיה צידית, סייד בנדינג. עומדים, מאוד מאוד עדין. עכשיו, אם אני עושה את זה הצידה, זאת האופציה ראשונה. האופציה השנייה זה הצידה עם כיפוף של הגוף, אז אני מביא את היד במקום לפה. אני קצת עושה סיבוב ומביא את היד קדימה, זה מאפשר לי טיפה קדימה בסיבוב. אוקיי. בהמשך אני באמת רוצה קצת להסתכל שמאלה ממש, זה בעצם אני מתחיל עם זה, נשאר קצת, לאט לאט מוריד את היד, ולאט לאט אני כאילו לוקח משהו במישהו פה, נחזיר בעצם פה גם כיפוף וגם רוטציה. אוקיי. התרגיל האחרון זה בעצם כל מה שקשור להסתכל למעלה, עכשיו אני מרים את היד ולייצר אקסטנשן, התיישרות עם רוטציה, כאן צריך להיזהר, כי כאן כל הפציעות של הפסק מפלילת. כן, זה מה שקרה לי. אז הרעיון זה בעצם קצת עבורה, קצת רוטציה, וקצת סייד בנדינג, אם אתה רואה לפרישה, כדי להסתכל לשם. חייבים לייצר את התנועה ללמד אותה, ואותו דבר, סייד, לאט לאט, עם הראש. עכשיו המטרה בסוף זה באמת ליצור תנועתיות מלאה, ולא לפחד. ברגע שכל זה יגיע, לפחד אתה פחות מסרבים הידיים, הרגליים.